לכולם, כאן ארטים גיים, ויום אני משחק בליץ סורווייבל גיימס בפעם השנייה בהייפיקסל במפה אליאנס טאוור. נראה לי שזה השם שלנו, אני לא בטוח. אוקיי, סליחה אם לא שומעים אותי. יאללה, אז מתחילים. יש לי איזה קיט חדש שהוא נחמד, אני לא הכי זוכר מה השם, משהו ספלגו, משהו כזה, וזה עם וודקס. עזבתי. לא, אסור למות. לא תפסתי. כמה עזב אותי, יש לי מזל. שיט. תור אותי בבקשה. ככה תגיד לי. לחוק אותו. נו כבר. בא לי את הקיל שלי. תמות. והוא מת. שיט. טוב, אז אני אעשה עוד משחק במפה הזאת. זה הקיט שאני בוחר, פעלתי אותי טוב, משהו ספלג, אני לא זוכר ספלג, לא משנה. קיצר, אז כמו שאמרתי, סליחה אם לא שומעים אותי, ויאללה, בואו נתחיל. אני אלך לשם, נראה לי. כן, אז זה הקרב השני שלי, כאילו. פה בבליץ, בקרנית. נו. טוב, אני חייב לעוף מפה, נראה לי. מה אתה קשור? נמוץ לי מעניין. אז הוא עזב אותי. נראה לי. פה ומפסים. זה לא. כן, זה הקיט שלי, הוא נחמד דווקא. נראה לי. אני אישית חושב שהוא די טוב. טוב, נראה מה יש פה. זה נראה זה פה. חסני. תמות. לא. אוקיי, הוא מת. פה אין לי מה לשים אותו. נעיף. סבבה, אני בסדר. אני אנסה לבוא אליו. אני לא יודע אם זה רעיון טוב שאני אלך אליו או שלא. אבל מה היה כאן אני דעת אותו. בוא נראה איפה אתה. יש לי מלאגים קצת. טוב, אני אלך לפה. אולי יש כאן משהו שיעזור לי. איך אני... אוקיי, אני בסדר. לא, הנה יש משהו. שיט.
יש, הרגתי אותו. זה היה קצת קשה. אבל הוא גולדן אפל. יש לו סטון סוורד, נכון? מה? היה לו גם סטון סוורד, אני זוכר את זה. או שלא. הנה הסטון סוורד שלו. או סטון סוורד, תודה. טוב, נעיף את זה. טוב. אני נעיף פה. סבבה. טוב. אני יכול לעשות לשחק. טוב, בוא נראה מה יש... דף מאץ'. אנחנו 3 פליירס, זה יהיה קשה. לא, בואו. הנה, אבל... ראו, אז שאלה לעזור לי. אני פשוט בורח, ואז אני... הפסדתי, לא חמדתי טוב, אז זהו... זהו להיום. ויאללה ביי. אז אני מקווה שנהנתם, ויאללה ביי. ביי.